בוקר טוב, קודם כל, שיהיה שבוע טוב לכל הצופים שלנו. אני רוצה להגיד איזה משהו לכל מי שמתעניין בפיתוח גוף, תזונה נכונה, בריאות הגוף, לאורך שנים בחיתום הגוף, ובקיצור, למי שרוצה להיות, כמו שאומרים, פאר הבריאה. זה לטעמי האישי, אני אומר את זה. אני ממליץ בחום, באהבה ובמסירות על בחור שהוא לטעמי האישי קוסם פיתוח הגוף, ואני חוזר ומדגיש, קוסם פיתוח הגוף, זה לטעמי, אומנם גם חבר מילדות, אבל שכשאני הייתי עם נשים הוא היה על רפואה, וראינו מה יצא ממנו היום. בוקצור, הוא בן אדם שמלב ובנפש עוזר לאנשים, בעל ידע ענק בדורו, ואדם בעל יכולת מופלאה להוציא אותך, בת הקטן, יצאת הגדול. וזה בכל התחומים. יש לו יסוד ברפואה, מקצועניות ברמה בלתי רגילה. אדם שילך איתך לאורך זמן בלתי מוגבל, ואצלו אין לו יכול, יש לו רוצה. ולא רוצה, לא קיים בחדר הזה. הוא אדם שבאמת, אני ממליץ בשיא החום, בשיא האהבה ובשיא הכנות שיש. הוא אדם, שימו לב לאצבע שאני עושה, מספר אחד. בואו אליו, לא תתחרטו. מי שמאמין בעצמו, ביכולת שלו, כן? הוא גם יראה שהוא מאמין בעצמו, המאמן עצמו יראה שהוא מאמין בכוח שלו, הוא ילך איתך עד הסוף. לא תתחרטו, מספר אחד. ודרך אגב, שכחתי עוד משהו קטן. אני רוצה להקריא את זה גם מפה, אז אם אפשר, אני נתתי מונולוג מהלב שלי, לא מהפה, מהלב. פשוט הלב לא יכול לדבר, אז הפה מדבר. ופרט לזה, אני רוצה להקריא ממני, ואני אקריא את זה בקיצור. לכל מתעניין פיתוח הגוף, תזונה נכונה, בריאות הגוף, לאורך שנים וחיתור הגוף. ובקיצור, לכל צופי האתר שבמקרה נכנסו. לא התחרטתם, נכנסתם, שימו לב. אני ממליץ בדחיפות להיכנס לאתר של קוסם פיתוח הגוף, מה שאני אמרתי, תזונה נכונה הוא בריאות הגוף, ובקיצור, לכל מי שרוצה, חלום פז בענייני הבריאות שלו. אני ממליץ, כמו שאמרתי, על מומחה בדורו, בא על ידי פלא ומקצועיות, או אמינות, ידע וכוח רצון בלתי מוגבל, להפוך אותך או אותך בלשון נקבה, לאדם אחר לגמרי ממה שהגעת. וכל זה תחת שאיפה לשלמות, בנוגע אלייך, או אלייך, מבחינת מראה הגוף, אני ממליץ בדחיפות ובביטחון מלא. והערכה ומסירות לאורך שנים, גם אחרי שהוא הפך אותך או אותך למה שאתם, הוא ממשיך להיות איתכם בקשר לדעת אם יש שינוי כלשהו, הוא ממשיך להיות עקבי. ואני חוזר ואומר, הוא עקבי לאורך שנים. הוא נותן את הכל במסירות, באהבה מלאה, כן? והוא מתחשב גם בזולת. ויש לו גם יחס אנוש מעל ומעבר. בכל מקרה, אני ממליץ בדחיפות ובביטחון מלא והערכה ומסירות לאורך שנים על גדול המאמנים מספר אחד בישראל, לטעמי האישי ולטעמם של רבים גם, שאני הכרתי. קובי עזרא, מספר הטלפון שלו זה 0528-567-140. וכמו שנאמר בסיסמה שיש בחדר הזה, נכנסת קטן, יצאת גדול. ביי.